חושב שזה נתיב שכדאי ללכת בו ולהציג אותו. על מה אני אדבר? איך מצברים זיכרונות, קצת פיזיולוגיה, זה לא משהו רציני, קצת על איזה בעיות יש לנו מזיכרון שלנו, דברים מהיום יום, טכניקות זיכרון, איזה טכניקות קיימים כבר מימי הביניים והמלצות לטכניקות. קצת על גישה, קצת על טכנולוגיה, ואני אנסה להראות קצת על טכנולוגיות שאפשר אולי לעשות איתן שימוש כדי להציג את הזיכרון שלנו. אוקיי, עכשיו, זיכרון בעצם נותן לנו חומר גלם. מה שבעצם איתו אנחנו יכולים לעשות, להשוות בין רעיונות שונים, להגיב על בסיס ידע, ליישם חוקים בהתאם ציפיות, יש עוד המון דברים. זה בעצם אני רוצה להגיד פה שהזיכרון הוא בסיס להכל. אם לא יהיה זיכרון, אנחנו נרד לרמות הכי פשוטות של פעולות, שינה, אכילה, אין לנו הרבה מעבר. גם בן אדם יכול להיות גאון ואין לו זיכרון, אין לו יותר מדי איך לחיות את החיים האלה. הזיכרון שהוא עובד בצורה אסוציאטיבית, זה אומר כל דבר אתם רואים, שומעים. תמיד המציאות שלנו בעצם מורכבת מאסוציאציה שרצה מאסוציאציה לאסוציאציה לאסוציאציה, וכל הזמן יש לנו איזו תפיסה של המשכיות. וכמובן, למי שיש יותר זיכרון, יש לו יותר סיכוי, יש יותר בסיס לאינטליגנציה משופרת. מה קרה? פעם היינו מעבירים מידע באמצעות טקסט, ידע. הדבר היה מאוד טרחני, מאוד לא נוח, להעביר ספר, להעביר רשימות. היום זה כבר לא קורה, היום אנחנו משתמשים במדיה דיגיטלית. אנחנו בעצם כבר מוצפים מהפלאפון, מהמחשב, מכל מקום בעצם, והשאלה האם אנחנו יכולים בעצם באמת להחזיק את כל הידע הזה בעצמנו, בתוכנו. אוקיי, עכשיו קצת פיזיולוגיה, משהו רציני. יש 3 סוגים בסיסיים של זיכרון. החושי זה טווח של פחות משנייה. זה מה שאנחנו קולטים בחושים, ראייה, שמיעה, מישוש. אנחנו קולטים המון מידע מהסביבה, ובעצם עושים איזשהו פילטור לכל הזיכרון, ומה שאנחנו מודעים אליו זה כבר כמובן אחרי שזה עבר את כל הפילטור. זיכרון טווח קצר זה מה שנקרא זיכרון עבודה. זיכרון של עד כ-30 שניות. בדרך כלל שאתם צריכים לזכור איזשהו מספר טלפון כדי להכניס לתוך מספר טלפוני, מה שהיה פעם, לתוך טלפון, אז אתם משננים 08245. זה הזיכרון העבודה שלנו, 30 שניות. ומה שאני בעצם מתייחס בהרצאה, זה זיכרון טווח ארוך. דברים של ילדות, מאמרים שקראתם במאמרים, אנציקלופדיות למיניהם, שקראתם כל מיני נושאים שאתם רוצים בעצם לזכור את הידע הזה, ולא לשכוח אותו אחרי 30 שניות, שהוא יעבור את המגבלה של טווח קצר. בבסיס יש לנו קידוד, אחסון ושליפה, והאיבר שבעצם הכי מקשרים אותו לזיכרון בספרות המדעית זה ההיפוקמפוס. ההיפוקמפוס אחראי על כל מה על גיבוש הזיכרון שלנו. הוא לא מכיל את הזיכרון, הוא איזשהו יחידת עיבוד. הוא לוקח מידע מכל האיברים, החושים והקוגניציה, ומאחד אותם לידי משהו שאנחנו יכולים אחר כך לשלוף אותו. לא יודעים איפה הזיכרונות נמצאים. משהו שלמדתי פעם, כמו, לא יודע, איך לעשות איזושהי פעולה מתמטית או על איזשהו סופר מפורסם, הוא לא נמצא בהיפוקמפוס, אלא הוא מפוזר בכל המוח, אבל הייצור שלו הוא בהיפוקמפוס. וכמובן שאנחנו עובדים באסוציאציות. כמו שאמרתי קודם, פה המוח שלנו מורכב מרשת של נוירונים, וזה פשוט בא להדגיש את הרעיון של אסוציאציה, שקצת, נזכור את זה כי נשתמש בזה אחר כך. אוקיי, חטאי זיכרון. זה ספר שכתב בחור פרופסור בשם דניאל שכטר מאוניברסיטת הרווארד. מה זה דעיכה? דעיכה זה הזמן שלוקח, זה הזמן שפשוט הזיכרון נעלם לו. דברים שאנחנו אתמול זכרנו, היום אנחנו כבר לא נזכור, ובהתאם, כלומר, יש איזושהי מין ירידה כזאת שככל שהזמן יותר קצר, אנחנו זוכרים יותר הרבה, וככל שיותר עובר זמן מהרגע שזכרנו איזושהי פריט, יש יותר סיכוי שנזכור אותו. זה פשוט, הדעיכה זה פשוט אומר, ככל שיעבור יותר זמן, אנחנו נשכח יותר דברים. הסחת דעת, מצב, סיטואציה שבה אנחנו מדברים בטלפון ורוצים לשים את המפתחות שלנו באיזושהי מקום בבית. סיימנו את השיחה עם החבר, אבל אנחנו לא זוכרים איפה המפתחות שלנו. למה? כי לא ייחסנו מספיק קשב אלא איפה ששמנו את המפתחות. זה קורה לכל אחד, לא משהו שצריך לדאוג
לגביו. חסימה. חסימה זה שאנחנו, כל התופעה של לעמוד על קצה הלשון. אנחנו רוצים להגיד את השם של מישהו, אנחנו יודעים לגביו את כל הפרטים, איפה הוא גר, מה הוא עושה. בעצם אנחנו יודעים את כל הזיכרון קיים אצלנו. פשוט, הקצה הלשון זה, אנחנו לא מצליחים להוציא את זה מאיתנו. למה דבר כזה קורה? למה זה קורה דבר כזה? אני לא רוצה להיכנס ללמה זה קורה, אני רק רוצה להציג מהם החטאים. טעות הייחוס זה שאנחנו בעצם, זה עניין של הקשר. אנחנו זוכרים איזשהו מאורע, גם את כל הפרטים שלו, למשל, יש לי חבר, אני נתתי לו איזשהו כסף, ועכשיו הוא צריך להחזיר לי, והוא אומר שהוא כבר החזיר לי, אבל הוא לא יכול להגיד לי בדיוק באיזו סיטואציה, כי נפגשתי איתו 3 פעמים בשבוע שעבר, וכל פעם זה היה או במסעדה, או באיזושהי הצגה. הוא הביא לי את הכסף, הוא זוכר מה זה, אבל הוא לא זוכר באיזה מקום, באיזה הקשר זה קרה. זה הבעיה של טעות הייחוס. סוגסטיביות, שזה בעצם, אני אספר פה בעצם את המקרה, וזה אני אדגים את זה, הייתה תאונה של מטוס אל על שהתרסק באמסטרדם בבניין מגורים. 10 חודשים אחרי שהוא התרסק, לקחו קבוצה של אנשים ושאלו אותם אם הם זוכרים את הסרט וידאו שעשה תיעוד של המקרה של התאונה. 55% אמרו שהם זוכרים את זה, למרות שלא היה בכלל כזה סרט. בעצם סוגסטיביות זה הכוונה ששאלות שאנחנו אומרים מייצרות אצל האנשים זיכרון. זה נפוץ בעיקר אצל כל הניבוי עתידות, נכון? ניבוי עתידות, מה שקשור לזה. ניבוי עתידות זה גם חלק מזה, כן. כל הגלגול נשמות וכאלה. לא? אני אסביר לכם, לגבי התמונות, אני אגיד לכם עוד שנייה למה אני שם כל תמונה. יש שאלה? אוקיי. הטיה. מה זה הטיה? הטיה זה שהידע הנוכחי שלנו משפיע על איזשהו זיכרון שהיה לנו בעבר. עשו גם מחקר על אנשים דיכאוניים ומצאו שלפני שהיה להם דיכאון, הם העריכו בצורה איזשהו משהו אובייקטיבי, בצורה הרבה יותר גבוהה מאשר שהם היו בדיכאון. זה נשמע בנאלי, אבל בעצם המצב הנוכחי שלי משפיע על הידע הנוכחי שלי משפיע על הידע שלי בעבר. והתמדה זה קצת הפוך לכל מה שדיברתי עליו עכשיו. בהתמדה בעצם אנחנו לא יכולים לשכוח משהו. דוגמה טובה לזה זה משהו שקורה בפוסט-טראומה, סינדרום פסיכולוגי, שאנשים עוברים איזושהי חוויה טראומטית ולא מסוגלים לשכוח אותה. כמה שהם מנסים, ודבר מצער, אבל זה יכול להיות גם עם שיר שתקוע לכם בראש במשך יום שלם. זה גם מצער. זה גם מצער, נכון. תלוי בשיר. תלוי מי שומע אותך. שושן דמה. למה כל התמונות האלה? אני רוצה לעשות איתכם איזשהו סיפור קטן, ונשתמש בזה בהמשך אחר כך במצגת. איך משה דיין קשור ל... אז יפה, זה בדיוק מה שאני רוצה לומר. שנייה, אני אסביר הכל. נתחיל עם הרתיעה, עם הדעיכה. אוקיי, בואו נדמיין שאנחנו דועכים על הפרח הזה, וזה הזיכרון, הוא נשכח. במקומו צץ עץ. עץ לא סתם עץ, אלא עץ הדעת. עץ מאוד גדול שמסתיר לנו את השמש. הוא עלה, גדל, ומסתיר לנו את השמש. עכשיו קורה תופעה של חסימה, השמש נחסמת. פתאום משום מקום מופיע אלברט איינשטיין, ממציא תורת היחסות, שזה טעות הייחוס, אני אקשר, ואומר לנו, אתה לא צריך בכלל אור, אין שום בעיה להגיע לאור, בוא איתי לאיזשהו מטוס, ברגע שאנחנו נגיע מהירות האור, אנחנו נחזור חזרה לעבר. אז אנחנו עולים על מטוס של אל על, אוקיי? ואנחנו הולכים ומתיישבים ליד משה דיין. ואנחנו יודעים שמשה דיין יש לו היסטוריה 40 בחורות, הוא היה בזמנו השובר פעיל. אבל לפתעתנו דווקא הבחורה של לידו לא נראית כל כך מרוצה ממנו, היא יותר בועטת. אוקיי? זה הסיפור. אז מהם העקרונות שיש בעצם, שזה משהו שלימדו אותנו בבית ספר, הקבצה בטווח זיכרון. אם תנסו לזכור את המספר הזה, יהיה לכם קצת יותר קשה, מאשר אם תנסו לזכור אותו מקובץ לטווחים של שלושות. זה העיקרון הבסיסי. עיבוד והצפנה, כמובן שמה שרוצים לזכור, צריך להבין אותו, אחרת הסיכוי לזכור אותו לא יותר נמוך. הקשר ושליפה. אם מלמדים צוללן את שפת הסימנים מתחת למים, ואחר כך שואלים אותו, מוצאים אותו החוצה ואומרים לו, בוא תעשה עכשיו את המבחן את שפת הסימנים, רוב הסיכויים שהוא ידע אותו יותר טוב בתוך המים מאשר בחוץ, כי ככה הזיכרון שלנו עובד. אני רוצה לדלג, כי אני רואה שאני מתחיל קצת
לאחר בזמן כבר. זה קצת חשוב. זה, מי שמכיר ג'וני נמוניק, אני לא ידעתי מה זה המילה נמוניק, עד שבעצם בתואר הראשון שלי במדעי התנהגות, שבפסיכולוגיה קוגניטיבית, דיברו על נמוניקס. נמוניקס זה עקבות זיכרון. איך בונים את עקבות זיכרון? שלושת הגורמים הבסיסיים זה ויזואליזציה, אסוציאציה ודמיון, ועדיף שהדמיון הזה יהיה פרוע. למשל, ראשי תיבות, מי שיודע מה הם אבות המזון שלנו? 5 או 6 אבות המזון? חלבונים, פחמימות. שנייה. קיצור, אוקיי, בן אדם אחד